אז מה דבורים כאן, והיום אנחנו נעשה את 11 שהכי אהובים עליי אישית, אבל כל אחד יכול לא להסכים בתגובות, ובוא נעבור ונתחיל עם השוער, שאתם כבר ראיתם אותו בתמונות, אבל זה טרשטגן. לפני שתגידו לי, מה זה טרשטגן? ולא מגיע לו, אז הוא שוער מטורף. אם הוא היה מול אינטר לא היינו מפסידים. הבלם יהיה ון דייק, שבאמת בגמר מול טוטנהאם הוא לקח כמה כדורים, הוא לקח בעיטה של הארי קיין פלוס כדור ענק שהיה אמור להגיע לסונג, שהיה מעמיד את יונגמינסון מול השוער בצורה מטורפת, וזה סונג, הוא גם גבוה, פיזי, הוא חזק, יש לו נגיחות טובות, ואני לא גם התקפתי. ונמשיך לבלם השני שזה אראוחו. ולפני שתגידו לי מה אראוחו, אני מאוד אוהב את הסגנון משחק שלו, ובאמת אם הוא לא היה נפצע אז הוא היה הופך לבלם הרבה יותר טוב, והוא באמת היה מטורף, הוא טוב, הוא הגנתי, הוא לא פיזי טוב, ממש כמו ון דייק, אבל כן, אתם מוזמנים לא להסכים בתגובות ועוד הרבה דברים. ונמשיך לקונדה, שלפני שתגידו לי שאני סתם אוהד ברצלונה, אני כן אוהד ברצלונה, אבל כן, קונדה עולה להתקפה, הוא הכריע קלאסיקו ומלא דברים. ונעבור לרוברטו קרלוס שגם ממש עולה להתקפה, הייתה לו את החופשית האיקונית הזאת מול צרפת, אז זה שהכדור לא היה אמור להיכנס והוא איכשהו נכנס. אז כן, ונעבור לקשרים, שפרנקי די יונג הוא באמת קשר מטורף לדעתי, שאני ממש אוהב אותו. אתם יכולים להתווכח, זה שהוא נשאר בהגנה למרות שהוא יכול לעלות ולקבל מספרים, לדעתי אני מעריך אותו מאוד על זה, ששחקן שם קודם את הקבוצה לפני הבישולים שלו, השערים שלו, וזה שהוא יהיה טוב. אז כן, ונעבור לקשר שני, וסלי סניידר, שאני מתנצל שלא רואים לו את הפנים, אבל סליחה, זה מה שיצא. וכן, רציתי להראות לו רק את החולצה, והוא מטורף, הוא נשתת בכדור הזהב, וזה היה או איניאסטה או הוא, נגיד לא סניידר, אז נעבור דיבאלה, שהוא ממש underrated, והוא לא כזה underrated במחשבה שנייה, אבל הוא מטורף. המסכה שלו זה חגיגה ממש טובה, והוא היה מטורף ביובנטוס, למרות שיובנטוס הפסידו בגמר ליגת האלופות הרבה, וברומא שהוא היה לו מספרים מטורפים, שאם הוא היה בקבוצה יותר טובה מרומא אז הוא היה מקבל תארים, זה באמת מטורף. והשני ניימר, שאני גם פה לא רציתי שיראו לו את הפנים, אז ניימר לדעתי היה שחקן ממש מטורף, זכה בליגת האלופות, הוא היה צריך לזכות ב-2015 בכדור הזהב, ולדעתי הוא הרס הכל שהוא עבר לפריס סן ג'רמן, והשחקן השני הצליח בפריס סן ג'רמן מאוד, היה צריך כמה עונות של כדור הזהב. די מריה שהוא שחקן מטורף, היה ביונייטד, היה בריאל מדריד, פריס סן ג'רמן, יובנטוס, מלא קבוצות, שחקן מטורף, ארגנטינאי מטורף. הוא הביא את המונדיאליטו למי שלא יודע, והוא באמת היה מטורף והגיע לו כדור הזהב. והחלוץ שיפתיע אתכם זה סוארס, באמת חלוץ מטורף, כל מה שצריך לחלוץ, וירטואוז, ממש מטורף. היו לו כמה מספרות שהיו וואו, כמה הקפצות ומספרת, הקפצה ומספרת, מלא דברים מטורפים. והיה לו עונות שהוא סיים במקום הרביעי בכדור הזהב, שזה לא היה הוגן. אז אני הייתי דביר, אתם הייתם אתם, ויאללה ביי.